הצעה חשובה לכל אלה שלא אוהבים לעבוד קשה בגינה. תקשיבו, אני לא אוהב לעבוד קשה. אני אוהב שהטבע עושה את הדברים בעצמו לבד, בלי שאנחנו טורחים יותר מדי מסביב. יש כמה צמחים, כמו לדוגמה תורמוס שערים שלדעתי חבל על כל הוויכוחים, חבל על כל הדיונים, הפרח הכי יפה שיש בגינה. תורמוס שערים חבל על כל הדיונים, לדעתי הפריחה הכי יפה שיש. עכשיו, מה שקורה עם טורמוס שערים, ובכלל עם עוד כמה צמחים, זה אם אנחנו זורים זרע אחד או שתיל אחד שאנחנו שותלים באדמה, מאותו צמח נוצרים עשרות זרעים, וכל הזרעים האלה אחר כך מתרבים. ולכן הסיפור הוא כזה, שאם אנחנו שותלים צמח אחד, תוך שנה אנחנו יכולים לקבל מרבד שלם של טורמוסים בגינה, ותוך כמה שנים ממש חלקה שלמה בתוך הגינה של טורמוסים, בלי שום דבר, וזה היופי. אז איך זה קורה כל הסיפור? אז ככה, בעצם אנחנו זורים בחורף את הטורמוס, ואז הוא פורח, כאילו בעצם הפריחה מבשרת את בוא האביב, לזיינתס, אה? איזה פריחה מדהימה של הגדר חייו, אנחנו לא נדבר עליה. אז אמרנו, אנחנו זורים, ואז באביב הכל פורח, נגיד אם שתלנו שני צמחים או שלושה צמחים של טורמוסים, פורח מאוד מאוד יפה, ואז מגיע... הקיץ, ובקיץ השתיל ממש ממש התייבש. בואו ניתן דוגמה, הנה טורמוס שכולו התייבש, ובהתייבשות שלו נוצרים מלא מלא תרמילים. רואים את התרמילים? בדרך כלל מכל תרמיל כזה, יש שניים או שלושה זרעים בפנים. מכל תרמיל, שניים או שלושה זרעים. אם אני פותח, זה מה שקורה בטבע לבד, הזרעים נופלים על הרצפה. הנה, רואים? יפה. כאן יש לנו שלושה זרעים בתוך ה... תרמיל, בואו יש לי כמה על היד, נאסוף קצת מהרצפה. יפה? יפה. אוקיי. Okay. אותם תרמילים בעצם נופלים על הרצפה. עכשיו, מה שקורה בטבע, שאנחנו רואים את כל התורמוסים האלה, הם נופלים על הרצפה, מגיעות רוחות, מזיזות אותם ימינה ושמאלה, ואז בעצם יושבים כל הקיץ על הרצפה, מגיע הגשם בחורף, ואז הם מתחילים לנבוט, ואז משתיל אחד שהיה, כל הזרעים התפזרו, נוצרים מלא מלא שתילים, עוד פעם מגיעה רוח, עוד פעם גשם, ואז ככה מתרבה לו ממש חלקה, מתרבה לה חלקה, שדה שלם של תורמוסים, וככה אנחנו יכולים לעשות גם בגינה שלנו. כל הזרעים האלה שנאספים על הרצפה, אפשר לפזר אותם כבר עכשיו, אבל אפשר גם לשמור אותם, לאחסן אותם באיזה קופסה קרירה עם חורים אה, בתוך הארון, ובחורף הבא... פשוט לזרוק אותם בגשמים, או ממש לזרוע אותם בתוך האדמה, ואם זה בעדניות, אז ממש לקחת את זה עם כוסיות ולהכניס אותם לתוך כוסית או שתיל, ומצמח אחד אנחנו מקבלים מלא מלא צמחים. כמו התורמוס, כמובן כובע הנזיר, הפרונה ריחנית, אנחנו יכולים פשוט לקחת את השיחים שלנו, לנער אותם כשהם יבשים, וכל הזרעים נופלים על הרצפה, ואמרנו עוד פעם, לפעמים כדאי לתת לטבע, מה זה לפעמים? כל הזמן כדאי לתת לטבע לעשות את הדברים בעצמו. הוא יודע הרבה יותר טוב מאיתנו, הזרעים יכולים לשכב על הרצפה הזאת, בעצם עד החורף, ולנבוט מההתחלה, וככה מקבלים מרבד שלם. אז אני חוזר לפואנטה, אם אנחנו רוצים מרבד שלם של הצמח עם הפריחה הכי יפה בעולם, מספיק שתיל אחד שזורים בחורף או שותלים בחורף, ולאט לאט הוא מתרבה ותוך כמה שנים חלקה שלמה של תורמוסים אם לא עשיתם את זה אצלכם עדיין בגינה מומלץ לעשות ואם יש לכם עכשיו תורמוסים שהתייבשו לכו תנערו אותם ואתם יכולים לשמור את הזרעים ולפזר את זה בחלקה שהוא עדיין לא הגיע וכך אנחנו מקבלים בעצם גינה פורחת ויפה כל שנה מחדש ביי